אלא, כי ההורים שלה עזרו לנו בלעשן. לא, לא רק בגלל זה. כי גם כבר. גם ביקרון יצאים. תמשכו, תמשכו. שלוש, ארבע, רק תחור, רק תבד. נו, תעזרי, את צריכה לחשוף איתם. תעזרו, שלוש, ארבע. תעמדו ליד השלט. עכשיו בוא. גדול. אני פה חשוב שם. אפשר לעמוד בטור ולהגיש לאילנה את המוצץ. אבל קודם כל נועם תיפרד מהמוצץ שלה. הנה, הנה, המוצץ. ביי ביי. תגידי ביי אבל, צריך להיפרד, ככה זה. בואי תראי את הפרצוף, בואי תראי את הפרצוף. נועם, לא לבוא באמצע הלילה ככה. אין פה סולם. הכי גבוה, אין פה סולם. מתחברת לעץ. עכשיו אני עולה. עכשיו אני עולה, ואתה פה. לא, לא, לא סולם. גם אני עולה לסולם. יואו, להתראות לא מוצאת, נועם. היה לנו נחמד איתך, סיימנו תקופה. ניפגש? רגע, רגע, לא ככה אתם נותנים לאילן, אתם עומדים בטור. תעמדו בישיבה, תעמדו בטור. יואו עומד במקום המדויק. אחרי יואו. בטור! יואו, בטור. בסדר, אבל עמדנו, אמרנו בטור אחרי יער. כי פה זה שימור. אגמי, בואי לעוד. אבל לא, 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 לא. שחררה אותו. אבל יש לו מקום לילדה, עוד לא צריך. לא צריך. אל תשבור, אילן יפה. כן, בואי תתפסי ענפים, ויאללה. ענפים, אתה יודע, אני צריכה גובה גם, כאילו. אז כיסא. לא, אפשר מפה כאלה, יאללה, מי? תביאו, יאללה, הנה. אבא, אני לא יודעת. תראה, אני אתלה שם. תתעלי על עצמם, אני אגיע. בואי לי, אילה, בואי לי.